היי, אני אורי והיום אני בסרטון של איך אני מצלם את הסרטונים שלי. זה נשמע לכם קצת מוזרי, אבל אם אתם חושבים שזה לא, אז זה לא. ודבר ראשון, אתם צריכים טלפון מלא באפליקציית וידאו. תזכרו את השם הזה, וידאו. ואם אין לכם, מצטער, אבל אתם פשוט לא יכולים לצלם סרטונים כמו שלי. אני פשוט נכנס לאפליקציה הזאת, פשוט מצלם, קודם כל נכנס לאפליקציה הזאת, עושה עריכה, ועל כל הסרטונים שאני רוצה לערוך אותם, לוחץ עליהם, מופיע לי דף עריכה, לא יודע איך להסביר איך הוא נראה בדיוק, ופשוט, ואני מקווה, כאילו, יש לי דף עריכה, ומה שאני בעצם עושה, זה נכנס למה שאני רוצה לעשות. אל תחשבו, אני סתם פתחתי את המחשב כי לא יודע למה. אז אתם נכנסים, עורכים, מעלים את זה. אני עכשיו אסביר איך להעלות את זה. להעלות, לוחצים על בחר, לוחצים אחרי זה על שתף, יוטיוב, מוסיפים כותרת, תיאור, אומרים ציבורי, ואחרי זה אתם רק צריכים לחכות, זה טוען, ויש לכם סרטון ביוטיוב. ואני מקווה שנהנתם מהסרטון, ככה אני מצלם את הסרטונים שלי, ויאללה ביי.